ואני רוצה לשאול אותך, השינוי יבוא מהמדינה או מהחברה האזרחית? רמי, כמונופול השולט ב-93% מהקרקע, קורא לקרקעות קק"ל, שאתה גם דירקטור בו. לאן פנינו לדעתך? בוא, אם יש לך כאן מצגת, אתה רוצה את המצגת שאני... רגע, אתה רוצה עכשיו שאני אציג את משבר הדיור? אין לך זמן אחר, זה הזמן. איזה דקות שלך מתחילות. בסדר. אז לפני שאנחנו עוברים לפתרון, אולי אפשר לכבות את הפנסים עלינו, איפה היה... הנה, זה אתה. אני אסדר הכול, אל תדאג. שלום לכולם, לי קוראים יעקב בחר, אני יושב ראש התאגידים הכלכליים של התנועה הקיבוצית, אני לא אעלה אתכם, זה קואופרטיב מזן ייחודי, אין אותו כל כך בארץ, אבל באופן כללי מדובר על קואופרציה שמרכזת את חלק ניכר ממה שיש לכם במקרר יום יום, היא מגלגלת מיליארדים רבים בשוק הישראלי, היא מתנהלת בשיתוף פעולה מלא, לדוגמה הבוקר התקיים דיון, האם אנחנו מתכוונים להקים חברת דרופינג? דרופינג זה משלוח עד הבית, אחד הארגונים שלנו שאיתך עליו ביצע את הסטארט-אפ הראשון, הוא התקדם ואז סוכם שנשקיע כך וכך מיליונים, ואז אמר היועץ המשפטי, רגע, צריך ללכת לממונה להגבלים, המקביל הלאומי. אנחנו עשינו עבודת מחקר מאוד מאוד יסודית שהוביל אותה עורך הדין רון רוגין, היועץ המשפטי של הארגונים, העבודה עובדה על ידי מכון יסודות, מכון מחקר שאנחנו שותפים בו, יושבת פה שלומית ארבל שהייתה שותפה לכל האיגוד הזה. לפני שרואים את הפתרונות, חשוב מאוד לתפוס את העיקר, והעיקר הוא איך נולד משבר דיור במדינת ישראל בקצב של 6,000 קמ"ש בשנתיים האחרונות. יסלחו לי החברים שפגשו אותי אתמול בברית פיקוח, שגם שם אני יו"ר, הצגתי את זה, אגב גם זה קואופרטיב, יושב איתנו מנכ"לו ירון. אז אנחנו מתחילים, יש את הזכות הבסיסית הפיזית לדיור הולם, היא זכות יסוד, זה לא אני אומר, זה המשפטנים אומרים. מעל 90% מקרקעות ישראל הם בבעלות המדינה, זאת אומרת כל המטיפים של הממונה להגבלים עסקיים והניאו-ליברליים והשוק החופשי והתחרות החופשית אוחזים את כולנו מתחת לתחת שכרגע אנחנו יושבים עליו. רמי היא מפעל עסקי. איש לא קבע שהיא מפעל עסקי למטרות רווח, מעולם. תפקידה מאז ומעולם היה לייצר מלאי קרקעות מספיק על מנת לתת פתרונות שיכון, בינוי, מסחר, תעסוקה וכדומה. איפשהו בדרך בא הניאו-ליברליזם ולקח את זה ימינה עד הסוף ותכף תראו את התוצאות. ולכן עודפי הכנסה של רמי הם כולם, איפה העכבר פה נעלם? מגירה, יש מגירה. אוקיי. הם כולם העברות לבעלים, כלומר למדינה, אנחנו ניתחנו את 2013. לכאורה, מ-2013 ליום, לכאורה בגרף הזה אני יכול לעצור את הדברים שלי. ב-2020 כל המדינה מתעסקת בטירוף מערכות מוחלט על מה יהיה עם ביבי. הוא הולך לבית סוהר, לא הולך לבית סוהר, מה שופט אמר, מה שופטת אמר, מה אמר ההוא להוא. ותראו מה קורה. ממשלה שנדבקת, שהבטיחה שינוי, שאני אגב בין היתר מתומכיה, פועלת בשטף מוחלט מול פקידות ניאו-ליברלית מוטרפת. מוטרפת באופן מוחלט, ששמה רגל על הדוושה, אתם רואים שבין 2013 ל-2020, כשבאמצע כהונת כחלון, שהוא לא מדבר, הוא עושה, הוא יענו ניאו-ליברל, אבל הוא סופר סוציאליסט, הוא מוריד באמת את מחירי הדיור על ידי מרכיב הקרקע, והוא יורד ל-12 מיליארד שקל גבייה. גבייה זה מה רמי גובה מזכאי דיור. מה שאתם רואים פה זה רק זכאי דיור. ואז ב-2020 אנחנו מתחילים את המהפכה שלנו, המרכז שמאלה, הפקידים נכנסים, אנחנו לא אומרים לפקידים מה לעשות, יש לנו הפרדת רשויות, המשפטנים קובעים הכל, ותא, הם שמים רגל על הגז ומרימים את הכנסות הקרקע מ-11 ל-34 מיליארד שקל. בגדול, אני לא סתם פותח עם זה בשביל לא
לבלבל אתכם בנתונים, אבל זה לב העניין. אני יושב כיום ועדת כספים של קק"ל, קם כל חודש עם עוד כמה מיליארדים, ולא מבין למה מגיע לי כל הטוב הזה. נשמור רגע את השאלות או שזה דחוף לך? רק מה הכוונה בזכאי דיור? זאת אומרת, זכאי דיור, כוונתי לומר שהקרקע שבעבורה נגבו אותם 31-34 מיליארד שקל, הם רק לצרכי דיור. יש קרקע לצרכי מסחר, לצרכי תעשייה, לצרכים חקלאיים וכן הלאה וכן הלאה. מדובר כרגע רק על קרקע לדיור. וניתנת פה מכה ימנית, בעיטה מימין, ומעיפים את ההכנסות. אתם מבינים? שזה קרן העושר. גיליתם היום את קרן העושר? זאת אומרת, סיפרו לכם על הגז, אותם ניאו-ליברלים, אגב, רימו אתכם. כמה קיבלנו מהגז בשנים האלה? מישהו יודע? מיליארד. 1.3 ופעם 1.09. זאת אומרת, קרן העושר של מדינת ישראל היא איננה אלא ילדינו, נכדינו, נינינו, אצטרה, אצטרה. וממשיכים עם ביבי, והחבר'ה ממשיכים להשתולל. הם ממשיכים להשתולל, ואז שר האוצר הנכבד אומר, אנחנו ללא גירעון. הנה הסיבה למה אנחנו ללא גירעון. הלא גירעון שלנו הוא מכירתו של הדור הבא למאה השנים הבאות. על הדבר הזה תכף אני אראה את מגדלי המשכנתא, מגדלי הריבית ומערך ההון בישראל, אוקיי? אבל בסוף, בסוף, באה מדינה, פוליטיקאים רופסים שלא מצליחים לעצור פקידות מוטרפת ולא יודעים בכלל את התוצאה. אני בדרך רץ לראש הממשלה, ליאיר לפיד, לעוזרתו, נעמה ולמרב מיכאלי, רץ בטירוף. אנחנו כבר מתחילים לזהות את הנתונים, כי הנתונים מגיעים אליי דרך קק"ל. אני מתחיל לעשות את המקבילות דרך קק"ל, ואני מבין שיש פה קטסטרופה היסטורית. זה לא היה דבר כזה. ואני מזהיר את מירב, ואני מזהיר את יאיר, ואני אומר להם, את זה לא נוכל להאשים את ביבי. לא נוכל להאשים את ביבי, אבל אין עם מי לדבר, כי הדבר החשוב ביותר זה מה אמר השופט במשפט של ביבי באותו יום. ולכן עיוורון מוחלט ומכירת הדורות הבאים. זה בכוונה ביקשתי משלומית שתעשה לי, שגם אתם תהנו, איך נהניתי בתור יו"ר הכספים של קק"ל, אתם רואים? הנאה מרובה, בלי סוף כסף, בלי סוף כסף שיכולתי להפנות לפתרונות באסי, לבניית מאגרים לחקלאים, שכולנו, שגם אנחנו נהנה מהחגיגה המוטרפת הזאת. אבל אנחנו יודעים בתוך תוכנו שאנחנו רבים בינינו. ומסיתים אוכלוסייה באוכלוסייה, ומטריפים דורות שלמים מה יהיה מחיר האננס, ושהפרילי בברלין הוא יותר זול, וגונבים אותו למאה השנים הבאות. את אותם צעירים שמטרידים בקוטג' ובעגבנייה ובנפפון או בעגלת תינוקות, אם היא עברה את מכון התקנים או לא עברה את מכון התקנים. והדבר הזה לא נגמר. מיליארדים על מיליארדים שנגבים, המשכנתאות מטפסות לשמיים. ואם חשבתם שההכנסות נובעות מהגידול בהקצאת הדירות למגורים, טעיתם. אין גידול בהקצאה, יש גידול פר יחידה. זאת אומרת, חליבה הרבה יותר משוכללת, שעד היום גדולי הרפתנים במחוזותינו לא הצליחו למצוא מכון יניקה כל כך דרמטי, שיכול לחלוב כל כך הרבה כסף מהדורות הבאים שהם הילדים שלי ושלכם. והנה, פר יחידה, סליחה, רגע, הנה פר יחידה. איפה אפשר לראות את כל הנתונים האלה? כל הנתונים האלה ניסו להסתיר אותם מאיתנו, לא תאהבו את זה. אנחנו פנינו בפניות נואשות לקבל את הנתונים דרך היועץ המשפטי שלנו. לא הצלחנו, האמת שלא הצלחנו. עושים הכל להסתיר את האמת הזאת מהציבור, כי זה אמת קשה. היא קרתה במשמרת, אני לא רוצה להגיד שלי, שלנו, כי אני לא יודע מה עמדותכם הפוליטיקה, היא קרתה במשמרת שלי. אוקיי? זה גודל הביזיון, אוקיי? היו כוחות אדומים רציניים בכל... ככל שאני מכיר אותם ומבין אותם במרץ עבודה שהם אדומים בוהקים, זה קרה תחת שלטוננו. וככה נראה, אתם יודעים, של
לכל יחידת דיור יש כמה מרכיבי עלות. אבל על מרכיב אחד המדינה שולטת באופן טוטלי. הוא מרכיב הקרקע, נכון? לא מדויק, גם מרכיב המס, תכף נראה את זה. ותראו כמה המרכיב הזה ליחידת דיור עולה מ-142,000 ל-538,000 יחידת דיור אחת ממוצעת בישראל מרכיב קרקע. אבל החגיגה לא מסתיימת, מכיוון שכשהחזירות והיניקה מופעלת, אי אפשר לעצור את המנוע המטורף הזה. אי אפשר לעצור את המנוע המטורף הזה, ולכן הדבר הזה נמשך. כי על כל יחידת קרקע יש את תשומות הבנייה, יש את המע"מ, יש את מרכיב מס הרכישה, כידוע לכם, ולכן זה עוד יותר מטפס. ואז אתם נראים לך שבעצם מרכיב הקרקע על יחידה שבנייה אחת של בית של מיליון, מיליון וחצי שקל יכול להגיע ל-60% מהעלות של היחידה. וזה עושה המדינה. אני כתבתי את זה באחד המאמרים שלי. לדור הבא, שכשהם גומרים לשרת את המדינה לאחר 3 שנים, שידעו דבר אחד מאוד מאוד בסיסי. אחרי שהם נלחמו למען המדינה 3 שנים, המדינה הולכת להילחם נגדם בדרכים מורכבות, מתוחכמות וארסיות, על מנת לשעבד אותם. כי הרי מה היא משכנתה? תחשבו רגע בהיגיון. משכנתה הוא ריטיינר על החיים שלך. לטובת הבנק, אבל לכל החיים. זאת משכנתה. ואילולא היו אלה מחירי הקרקע, כל הריטיינר הזה היה מופחד באופן משמעותי, וכל השיעבוד הזה היה הרבה יותר קצר ימים. כך שכשאתם קונים דירה, תזכרו, זה רק נדמה לכם שקניתם דירה מהקבלן. קניתם מהקבלן 30-40%, 50-60%. המדינה בחרה לכם בלי שתדעו שהיא שם. זה מזה, מין איזה מערב ירי שאתם לעולם לא תדעו מאיפה באה האש. אבל האש היא המדינה. עכשיו אנחנו תראו את ההשפעה. ההכנסות גדלו במצטבר ב-176%. שמדד מחיר הדיור עלה בתקופה הזאת ב-7%. עוד דבר, אתם יודעים שמדד הדיור לא נמצא הוא לא במרכיב סל המדדים. אגב, פירות וירקות הם בסל המדדים. הדיור לא. שוב, שימו לב לפרופורציות. כמה אדם מוציא בחודש על פירות וירקות? תרתעו אותנו ברפורמה חקלאית מוטרפת שחיסלה את המערב החקלאי במדינת ישראל, או שמאיימת לחסל את המערב החקלאי קואופרטיבי במדינת ישראל. ומה הציעו לאזרח? אמרו לו, אם תתמוך בנו לשחוט את החקלאים עד האחרון שבהם, אנחנו נחסוך לך 1,000 שקל בשנה. איפה הפרופורציות בין סל המזון או סל הפירות אל מול המשכנתא? כשאנחנו עוד היינו רוב השנים האחרונות ללא מחירי הון. בשנה האחרונה מתחיל להתפתח מחיר להון. הריביות עולות, וזאת הפירמידה הבאה. שאנחנו, שימו לב למחיר הקרקע והמשכנתא הממוצעת. זאת אומרת, אנחנו, מדינת ישראל משעבדת את בניה או בנותיה ל-25 שנה, ובשביל לא לבלבל אותם ולא להפחיד אותם, אז העריכו טיפת המשכנתא ל-30 שנה, שלא יהיה מרד. ואז אמרו להם, חבר'ה, תקשיבו, הביצה בישראל היא ב-19% יותר יקרה מהביצה באירופה. הבה נקה את מגדלי הביצים ודובב. וההסתה הפרועה של קהילות בקהילות, אוכלוסייה באוכלוסייה, בלבול הציבור, בא להסתיר את העובדות האלה. בא להסתיר. שהשודד הלאומי של אזרחיו הוא הגורם המדינתי, ולא שאני נגד מיסים, ולא שאני נגד גבייה, זוהי חזירות. זהו ניאו-ליברליזם במצב המוקצן ביותר שלו. עוד כמה? 2 דקות.
אז הנה לכם, ההחזר החודשי למשכנתא, אני יחצר, ועכשיו אני רוצה להגיד משהו שהוא מאוד חשוב למנהל קואופרטיבי. כל מי שניהל פה קואופרטיב, כל שנה, או ועד מקומי, אגודה שיתופית, הוא היה צריך להגיש תקציב. בדרך כלל הוא נבחן רבעונית או חציונית על תקציב אל מול ביצוע. תשימו לב, לא אומרים לאנשים את האמת, לא אומרים לפוליטיקאים את האמת. עכשיו, אם תכננת להרוויח מיליון או שתיים, הרווחת רק מיליון וחצי, הפסדת קצת, אתה around the goal, אוקיי? פה אין קשר. לא הולכים לראש ממשלה ואומרים לו, אדוני, אני אבל שאלתי את ראש הממשלה את השאלה הזאת. אתה ידעת שקובעים את הדברים? הוא לא ידע בכלל. שר השיכון ידע, הוא לא ידע. זה הכל סטיחי, זה הכל ניהול פקידותי. בלי שבעצם מישהו מנסה לעצור, או אם היו באים לראש ממשלה, אומרים לו, שמע, אנחנו הולכים לגבות, אני יודע כמה כתוב פה, 61 מיליארד שקל יותר. אולי לראש ממשלה יש מה להגיד על זה, אולי לשר האוצר יש מה להגיד על זה, אולי לשר הרווחה יש מה להגיד על זה, אולי לשר הכלכלה יש מה להגיד על זה. לפיסות מוחלטים, למלמים מוחלטים, אין לנו מושג. מלחמת עולם מתנהלת מתחת לזה, והם ממשיכים עם הרפורמה החקלאית, ועם מכון התקנים, וזה זה מטירוף מערכות מוחלט. ושולחים את הילדים לקחת משכנתה. אז מה שאני רוצה להגיד, במבחן בין תכנון לביצוע, הרוויחו פה עשרות מיליארדים יותר. איזה מנהלים מוכשרים. וזה אפילו היה מצחיק אם לא אנחנו היינו המשלמים. ולא אנחנו בעצם היינו מקור הרווח. זה אנחנו הדוח רווח והפסד של הדבר הזה. שלא נאמר הדורות הבאים, הם הדוח רווח והפסד של הדבר הזה. אני מודה לכם על הקשבתכם, אבל אני בכל זאת לא אפתור אתכם משאלת הקואופרטיב. גם אתה פה, רק אותך הייתי צריך עוד על המשך. אז אני אגיד כך. הקואופרטיב בנושא דיור, זה לא יכול להיגמר בדיבורים אקדמיים. זה הרי בולשיט. המאבק הוא מאבק אמיתי. זאת אומרת, אם לא תהיה הטבה ברורה, אנחנו הצענו לקבע את מחיר הקרקע מכל מחיר שמאות ל-25% כהגדרה של משבר הדיור, לא פחות ממשבר הקורונה. ואמרנו, נעשה את זה באופן מוגבל. זה מן הוראת שעה, לשלוש שנים, לארבע שנים, על מנת לאפשר לדורות הבאים לרכוש בית במחירים מגיוניים, סבירים. בדרך עשו לאנשים הגרלות, ומחירים למשתכן, ומחירים מטרה, עוד פעם מבלבלים את כולם, מטשטשים את כל המערכת. הקואופרטיב יוכל להצדיק קואופרטיב דיור רק בשני תנאים עיקריים. אחד, לקואופרטיב תוקצה קרקע ולא תימכר קרקע. שתיים, משרד הבינוי והשיכון יהיה אחראי לתשתיות. שני הדברים האלה הם דברי הבסיס. השאר זה בלבולי ביצים. לא להיכנס אליהם. עכשיו, הוכחה? הרי הוכח כבר שכשהמדינה רוצה זה אפשרי. מהי ההוכחה לכך שכשהמדינה רצתה זה אפשרי? אומנם לא היה קואופרטיב, אבל היה אפשרי. העיר חריש. העיר חריש בייסיקלי נבנתה על הרעיון החרדי. עיר לחרדי. אז הם קואופרטיב, כי הם חרדים. ואיך קנו בדיוק בית של 120 מטר בחריש ב-700-800 אלף שקל, שאלתם פעם? אגב, זה עלות אמיתית של בית. בשני תנאים בסיסיים. שהקרקע היא בחינם, ומשרד הבינוי והשיקול מביא את התשתיות. קואופרציה לחרדים. אז כשהמדינה עשתה, היא אכלה. אני אגב הייתי בין אלה שנאבקו, והקציתי לזה אף תקציב. להיאבק דרך הסלון הייחודי הזאת שקוראים לו עיר חרדי, היא באמת לא חרדית, יש שם חלק חרדים, אבל בייסיקלי מי שקנה דירות בהקמת העיר, קנה בית נהדר שבאה בשמה 120 מטר ב-700 אלף שקל. הוא מוכר אותו, 2 מיליון. כבר אין קרקע בחינם בעיר חריש. מסכן. המדינה יצרה פה משבר אדיר ממדים. אדיר ממדים. הוא לא שאלה של המרחב הכפרי שממנו אני מגיע.
המרחב הכפרי גם לא ייתן עליו את התשובה. צריך להיות ברור ומובנה שהמדינה חייבת להוציא את כיסה מהדורות הבאים.